ריפוי בעיסוק בקריירה האקדמית הם מאוד מגוונים, מעניינים ומאתגרים. הסטודנטים לומדים הרבה קורסים פרונטליים על אנטומיה, על הגוף של האדם, על הקוגניציה, על החשיבה של האדם, אבל הרבה מאוד קורסים פרקטיים, יישומיים, שנותנים להם כלים איך באמת לטפל ולהעריך את המטופל בקליניקה. החוג לריפוי בעיסוק בקריירה האקדמית אונו מיוחד בכך שאנחנו מחנכים את הסטודנטים שלנו למה שאנחנו קוראים אקדמיה יישומית. אנחנו נותנים להם ארגז כלים פרקטי שהם יכולים להגיע לשטח ולדעת איך להבחן ואיך לטפל במגוון תחומים. בתואר קיבלתי הרבה כלים יישומיים, יש הכשרות מעשיות, יש את המרכז סימולציה שממש מאפשר לחוות טיפול, להבין יותר על הריפוי בעיסוק. אנחנו משתמשים בכלי הזה הן במרכז הסימולציות הייחודי שיש לנו והן בתוך מסגרת של הכיתה, כדי לאפשר לסטודנטים להבחן ולטפל בצורה הכי טובה. אנחנו נותנים להם להתנסות באווירה הביתית של הקמפוס, ואז הם מגיעים לקליניקה מוכנים. אנחנו דואגים לכל סטודנט וסטודנט, רוצים שהם יצליחו, רוצים לתת להם את הליווי, שהם יוכלו להגיע לנקודת סיום ולהרגיש ביטחון, לצאת לשטח ולטפל. ואנחנו כאן בשביל הסטודנטים שלנו. תואר בריפוי בעיסוק מאפשר מגוון מאוד רחב של עבודה עם אוכלוסיות שונות, עם קשיים שונים. אני באופן אישי הייתי מאוד מופתעת כמה הזדמנויות יש לי אחרי שסיימתי את התואר בעבודה. הלימודים מלאים בקורסים מאוד מעניינים, מאוד מאתגרים, עם דגש על החלק היישומי של הלימודים. אני ממליצה ללמוד ריפוי בעיסוק לכל מי שאוהב אנשים, לכל מי שאוהב לעבוד ביחד עם אנשים, לעזור לאנשים, מי שלא מפחד מקשיים ומחסמים ורוצה לעבור ביחד עם אנשים איזשהו תהליך עם הרבה משמעות והרבה סיפוק, שבסוף להביא אותם למקום יותר טוב, לחיים עצמאיים יותר.